לדעתי הסוד ברכישת דירה זה לקנות אותה בזמן. רגע, אבל אני לא הכנתי משהו להגיד. את רוצה שאני אגיד לך בסוד מה להגיד? כן. לקנות אותה מהאדם הנכון, ולקנות אותה במקום הנכון. כשאנחנו עוברים על התוכניות של הבנייה ואנחנו רואים גינות נהדרות, מרפסות גדולות, אפילו עד לרמת השקעי חשמל, חניות צמודות, זה דברים שעוזרים לך בקבלת ההחלטה. אנחנו במקצוענו חוקרים פרטיים, וכמו שאנחנו עושים בשביל הכוחות שלנו, ככה עשינו גם בשביל עצמנו. חקרנו ומצאנו ובדקנו, וראינו שלגור באופרים בעצם זה תשובה, פתרון ומענה לכל חלום של זוג צעיר שרוצה להתחיל את החיים שלו. אני רואה פה הזדמנות מצוינת בהקמת שכונה חדשה, וזה הזמן לקנות, לא לחכות עד שהשכונה כבר בנויה.